יוצא לנו הרבה פעמים להכיר לכם פנים חדשות בבידור, באופנה, בעולם היופי. וגם הערב תכירו דוגמנית מתחילה, כנראה שלא תשמעו על רומן שלה עם עומר אדם או מסיבות יום הולדת עם מלא כוכבי ריאליטי. רייצ'ל דורון קוראים לה. היא בת 51, ורק לא מזמן היא הבינה שהיא דוגמנית. היא מצטרפת לעולם שנשלט על ידי צעירות בשיער לבן, בלי איפור, בלי ניתוחים קוסמטיים, ועוד בהלבשה תחתונה. לירון שמם פגשה אותה ביום צילום מרגש. טבעי, זו מילת המפתח ביום הזה. בלי איפור שמסתיר קמטים, בשיער שרואים עליו את הגיל, רייצ'ל דורון מתייצבת בפתח העשור השישי לחייה, בפעם הראשונה מול המצלמה בהלבשה תחתונה. מכאן, נכון? זה כאילו חדש, הרע. קצת מתביישת. כשמגיעה אלייך הצעה להלבשה תחתונה, קפצת על זה, היססת. אמרתי, מה, אני? אתם בטוחים? אבל אם אתם בטוחים, אז סבבה. כאילו, גם נשים בנות 50 לובשות חזיות ותחתונים. כאילו, סופרייז, סופרייז. בת 51 מתל אביב, בזוגיות ארוכה, בלי ילדים, התגלגלה עם החיים לכל מיני עבודות, הייתה עורכת וידאו, הייתה מורה, העבודה האחרונה שלה הייתה בחנות תכשיטים, שם מעצבת אופנה פגשה אותה, התלהבה ממנה ומהמטר 78 שלה, והביאה אותה לפני שנתיים אל המסלול של שבוע האופנה. עם הגובה שלה והמראה, היא הייתה אמורה להיות שם כבר שנים לפני, אבל לא. אני אף פעם לא הייתי... את נורא גבוהה, אולי תהיה דוגמנית. אני הייתי יותר מהצד של אולי תהיה כדורסלנית. אף פעם לא... אהבתי לעמוד מול מצלמה. לא אהבה, ובכל זאת זרמה לעוד תצוגות אופנה, אפילו בבגד ים. השמועה על רייצ'ל הדוגמנית הלא שגרתית הגיעה לסוכן עומרי הארי, שמייצג שמות מוכרים כמו עדן פינס, יעל שלביה, אנה זק ועומר נודלמן, דוגמניות שעובדות קשה גם על תחזוקת הרשתות החברתיות שלהן. אני נמנעת מלהתעסק במדיות החברתיות. זה משעמם אותי קצת. מותר להגיד את זה? עומרי הארי, הוא לא בטוח שהוא אהב את המשפט הזה. אז אני נהנית לתחזק את... את העמוד הזה כל פעם מחדש. הגישה הרגועה שאנחנו לרוב מכנים רוחנית מתחילה מבפנים, אבל מגיעה גם למראה החיצוני, בעידן שבו דוגמניות בנות חצי מגילה רק מחפשות איך לעצור את הזמן בעזרת טיפולים קוסמטיים, רייצ'ל זורמת עם מה שהטבע נתן. אני אוהבת את זה. אני גם חשה בנוח עם המקום הזה, עם הגיל שלי, עם השיער הלבן, עם הקמטים, הכל חלק ממי שאני, ומעולם לא חשבתי לשנות, להסתיר, להתבייש. לא הייתי משנה דבר. זה גם עבודה קשה מדי. Let's do it. היא ניסית על גל עולמי שמאפשר למותגי על להוכיח שונות ומגוון. בספורטס אילוסטרייטד דואגים בשנים האחרונות להציג בגיליון בגדי הים שלהם לפחות דוגמנית אחת מבוגרת יותר, מיי מאסק, בת ה-73, האימא של האיש העשיר בעולם, אילון מאסק מטסלה, מככבת בקמפיינים נחשבים ועל שערי המגזינים הכי בולטים, ובויקטוריה סיקרט, אחת המלאכיות המקוריות, הלנה קריסטנסן, הוחזרה בגיל 52 לדגמן בגדי ים. הבנתי ככה מהדיבור שיש ביקוש, יש עניין סביב מגוונות במה שנראה על המסך. אם זה הגודל של האישה, ואם זה הגיל שלה, והצבע שלה. הכל נפתח, פתיחות הזאת לכל הסוגים, זה נורא מרגש. זה נורא מרגש. והאמת היא שאני חייבת לצדד בגישה הזאת, כי אחרת לא...
בקיצור, אם חיפשתם הוכחה לקלישאות שלא ממש עובדות לרוב, שאף פעם לא מאוחר מדי להתחיל, או שהאושר מתחיל מבפנים, ושאת הכי יפה שנוח לך, אז הנה זה לגמרי כאן הפעם, כך שתסיימו לצפות בכתבה הזאת ותתחילו לאהוב את עצמכם כדי שדברים יתחילו לזוז. יש כזה מחשבות, רגע, למה לא התחלתי עם הדוגמנות קודם? לא יצאתי מהגולם שלי לפני גיל 40 ומשהו. זה לא המראה, זה התחושה, ואני מרגישה יותר טוב עם עצמי. ושמח.